בבקשה מכל האהובים והחביבים, יום ראש השנה זה היום שנולדנו בו, ואנחנו צריכים הרבה ישועה והרבה רחמים מהקדוש ברוך הוא. בבקשה צדיקים ביום ראשון של ראש השנה יקראו ספר תהילים וישתדלו להתיר בעדנו, וביום השני של ראש השנה יקראו ספר דברים וישתדלו להתיר בעדנו, ובעזרת השם זכות דוד המלך וזכות משה רבנו וכל התפילות והתקיעות שופר והכוונה של כולם והדבקות של כולם וכל התורות וכל החסדים וכל המעשים טובים של השנה שחלפה והקבלות לשנה הבאה, הקדוש ברוך הוא ישפיע על כולנו שפע גדול שיהיה ברכה ושמחה, הצלחה וישועה וסייעתא דשמיא גדולה. השתדלו צדיקים יום ראשון של ראש השנה תהילים, יום שני של ראש השנה ספר דברים, הצלחה ברכה ושמחה, והשתדלו להתיר בעדנו לרפואה וחיים. תודה רבה, שנה טובה תכלה שנה וכלילותיה, תחל שנה וברכותיה, מפה להבא כותבנה לטבע, לחיים טובים ולשלום, בשורות טובות.